לילה טוב, אנחנו בטקט תפילות, זה הערכה, תפילה, קוף למד דלד, המכונה דקל, אל אחד יחיד ומיוחד, הלא בחירה שלך בציון. היום אנחנו מדברים על בחירה, על בחירות, לא, על בחירה. נכתיב, כי בחר השם בציון, יבה למושב לו. זה הפסוק שממנו אנחנו מפליגים, או ככה, ערכות המקשר של התפילה הזו. קשור בבחירה של השם בעם ישראל בציון. שעשיו הוא חרב. ספוילר, שימו לב שחרב זה אותיות בחר גם כן. עשיו הוא חרב. אגב, שימו לב, עוד עניין, שבדיוק פרשת השבוע, הופעת יעקב ועשיו בארנה, פרשת תולדות. וזה מול זה. שעשיו הוא חרב, ועל כן כוח שלו הוא חורבה, וזה ואשים את הרב שממה, שנאמר בו, ועל חרבך תחיה. אבל יעקב, זאת אומרת, הכוח שלו הוא חורבה, חורבה, שממה, מילים מרדפות, וזה העונש שלו. שנראה אבל חרבך תחיה, סליחה. אבל יעקב, הכל כל יעקב. אצל יעקב זה יש עניין אחר. לא חרב, אלא כל. ונאמר בו, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, שזה דווקא דבר שיעקב אמר לפני פטירתו, על שכם אחד על אחיך, מה שהיה שם, זה רומז בקיצור למלחמה שם עם דינה וכו', אבל זהו שהדגישו חז"ל שבחרבי זו תפילה, שזה לא חרב פיזית, וזה חרב גאוותיך. כאילו, כנראה חרב שלא הורסת. שאין שם חורבה אלא יישוב ותיקון. איבה למושב לא, ודאי. מה זה קשור? כי הרי התחלנו בזה, כי בחר השם בציון, איבה למושב לא. זה פשוט שהתחלנו ממנו. שיש בזה עניין של בניין. הפך שממה, יישוב. וזה חרב שנעשה בחר. ממש ההיפוך הזה של יעקב מעשיו. מדהים שזה עלה בדיוק בפרשה. ולפיכך בית המקדש, בית תפילה, יקרא לכל העמים. זה אותו המקום שבחר השם בציון, היווה למושב, למקום המושב הזה, אבל הוא מסביר יותר, בזמן שנאמר, ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עד מלחמה. אז באמת, זה שני פסוקים ישעיהו, למרות שזה לא באותו מקום בספר, אבל בכל אופן, הפסוק הזה שלא יישא גוי חרב, עוד פעם, קשור לביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. באותה שעה, חרב תעשיו תאבד מן העולם, ולא יישאר אלא הכל כל יעקב. וזה בחר, החרב תהפך לבחר, ויהיה רק הכל של כל, יישאר כל יעקב. ועליו אמרו יעקב בחיר שבאבות. תראו איזה יופי, ערב טוב בפרט. כן? החרב של עשיו שפכה לבחר, כי בחר השם בציון, מתקשרת לזה שכוחו של יעקב שלא כעשיו הוא חרב, כוחו הוא קול, סליחה, והוא מהפך את החרב לבחר, וממילא, תראו איך זה מסתדר יפה, בדיוק, יעקב הוא הבחיר שבאבות. הוא נקרא כאילו, זה באמת לא יודע מה זה בדיוק הבחיר שבאבות. אני כבר אמרתי פה בשיעור הזה, אני חושב שיש כל מיני בחינות שכל אחד מהאבות הוא הכי הכי. אברהם הוא הכי הכי, בכלל מסיימים, מגן אברהם בסוף הברכה. יצחק הוא זה שהכי הכי, כי כתוב של העתיד לבוא, דווקא המידה שלו, דווקא העניין שלו, הוא דווקא זה שכאילו ירחם על ישראל, דווקא מידת הדין. לא נעריך בזה עכשיו. ויעקב נקרא בחיר האבות.
והחוט המשולש מראה לו ינתק, יש פה איזה עניין שהוא הכי הכי. אז כולם הכי הכי. אבל הבחינה של יעקב זה בחיר האבות, שהוא נבחר כאילו. וזה משום בחירה באמת, בחר, שזה היפה של חרב. שחרב זה הכוח של אח שלו, עשיו וכו'. ועליו אמרו יעקב בחיר שבאבות, והרי אתה ישראל מעלים לפניך כולם. אז עכשיו יש פה את ההבחנה שבאמת ישראל, הכוח שלהם בתפילה, ועכשיו אנחנו בתוך תפילה, ואפילו כרגע, לא בגללי, אלא אפילו עכשיו בפועל, אנחנו הרי עכשיו לומדים תפילה. אז יש פה עניין של תפילה, שמעלים, קול, יש פה קול. והרי אתה ישראל מעלים לפניך קולם, כדי שתעביר חרב זה של עשיו מן העולם, ותהיה בוחר בהם, באותם בחירות שבחרת בראשונה, שבהם אתה בחרתנו מכל העמים, הנה ציטוט מתפילת ימים טובים, בגימל ראשונות, קודש ישראל השם. טוב, זה פה העניין קבלי שלא, הוא לא מבואר פה, אני רואה על ידי אף אחד, אז צריך אין מה לעשות פה. בגדול, אתה בחרתנו מכל העמים, כל הטקסט הזה שמה, אני נראה לי שהוא מדבר על זה, כל הטקסט הזה שמה, אם מסתכלים בסידורים הנכונים, אז רואים ש... כל הספירות שמסודרות, אתה בחרתנו מכל העמים, זה בשלוש ראשונות, אהבת אותנו ורצית בנו, ורומתנו מכל השונות, וקרבתנו, אני לא זוכר את זה בעל פה, אבל שם זה בדיוק מסודר, אחר כך זה חסד גבורה ותפארת, וקרבתנו מלכנו, זה שם נצח והוד, ובסוף יסוד, בסוף מלכות, קיצור, יש שם בכל המבנה הזה, בכל הספרקטורה של אתה בחרתנו, יש שם את כל הספירות, אז באמת אתה בחרתנו בכל העמים, זה שלוש ראשונות. הבחירה שהקדוש ברוך הוא בוחר בנו זה, היא קשורה לאותם השלוש ספירות הראשונות שהן מעל העולם, שהן מעבר לעולם. כמו שאמרנו הרבה פעמים. אגב, אתה בחרתנו זה ראשי תיבות א' ב' זה באמת שלוש ג'. אתה בחרתנו בכל העמים, בשלוש ראשונות, קודש ישראל להשם, קודש זה תמיד בחינת חוכמה, מהשלוש ראשונות. שאין שום רע מגעת שם, השלוש ראשונות קשורים ל-UK, כתר חוכמה ובינה, שאין שם לא יגורך רע, אין שם שום פגם יכול, אין שום פגם יכול לחול שם, אלא רק מתחת לזה, רק בוורקה, כידוע. באמת על ידי צאצאו של עשיו, עמלק, שבו נאמר כיד על כסייה, מלחמה לשם בעמלק, שכאילו נעלם בוורקה בגלל... בגלל עמלק. אבל אנחנו בעצם, השורש שלנו בשלוש ראשונות, במקום הזה שם, שאין שום רע מגעת, כן, עם כל הכאב, וכל הדברים הקשים שעוברים עלינו, בעצם בשורש שלנו אנחנו מחוברים במקום שבו אין שום רע מגיע. נצח ישראל, מה שנקרא. ואשר חרב גאוותיך דייקה. לא יודע, יש לו איזה רעיון כזה שכאילו חרב גאוותיך, זה מובן שזה לא חרב פיזית, כאילו, זה חרב שיותר עינה של בחר מאשר חרב, ככה אני מבין. וזה כל יעקב, תיתן אמת ליעקב, יעביר שקר של עשיו, איך זה יסתדר לנו פרשת השבוע, תעלם נסיף תשקר, מדברות על צדיק גאווה ובוז, שהוא קורא לעצמו בחור, בחור, כנראה זה כנראה גם קשור. הבחיר של האבות, שהוא קורא עצמו, עשיו קורא לעצמו בחור, ואומר שהוא עם אהוב לך. כן, באמת עשיו, מעשיו יצא בגדול הנצרות, כן, רומי, אדום. באמת הנצרות זה העניין שלהם, כן, להגיד שאנחנו לא, כבר לא עם הנבחר. האסלאם זה משהו אחר, אבל הנצרות אומרת שאנחנו כבר לא העם הנבחר, חס ושלום. ופתאום הנצרות היא דווקא האהובה, כאילו. זה דווקא נעשה ויוצא, זה לא מקרה. והוא אומר שהוא עם אהוב לך, שאתה מאסת בישראל ובחרת בו. תזכרו גם שהרמח"ל גר בסביבה נוצרית, דווקא, דייקה. והרי בך נאמר, אני השם לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם. אבל יש פסוק שסותר את זה, מלאכי, כמו שהקדוש ברוך הוא, מהותית לא משתנה, ועם ישראל קשורים למהות שלו, אז גם הם לא משתנים.
לא תיעלם לעולם הבחירה שלהם. בישראל הם לפניך גוי אחד בארץ, ותו נקרא אחד ואנחנו נקראים אחד. מתדבקים בייחוד שלך, זה גם מה שאנחנו עושים, שאין לו שינוי ולא תמורה, כמו בגרסה הספרדית של אדון עולם, בלי חיבור ובלי שינוי ותמורה. וזו האמת שתיתן ליעקב בקול שלו, הרי יעקב מקושר לאמת, וזו האמת ויעקב קשור לקול. וזו האמת שתיתן ליעקב בקול שלו להראות כבודו בעולם, כפי שהם מקווים לך בכל צרותיהם, בגלות, כמו הדברים הנפלאים שאמרנו בתפילה אתמול, על העניין הזה של הכיווי, איך שהוא עושה, הוא היה נפלא הדבר הזה, איך שהוא עושה, כאילו הכיווי עושה נקבים, הקווים של הכיווי עושים חורים במסך, ואז דרך החורים האלה גם הקדוש ברוך הוא משגיח בנו בחזרה, דברים נפלאים. תקראו את התפילה של קופלמת ג' אתמול. לפי שהם מקווים לך בכל צרותיהם בגלות, כן אתה לא תחוש על מעשיהם, הנה בדיוק העניין הזה שקדוש ברוך הוא לא יסתכל על המעשים הלא טובים שלנו, מכיוון שאותם במהות שלנו, כמו שאנחנו נצחיים, גם במהות שלנו אנחנו צדיקים, אנחנו לא באמת חוטאים מבפנים, אז הוא יכול לא לחוש על מעשינו. אלא לא לנו, לא נתן כבוד, אלא לך סליחה למתך, אלא לך, כן, אלא לך סליחה למתך, לשלך כביתי השם. זהו, טוב, תפילה שהעניין שלה כאמור זה בחירה, אבל בחירה מהזווית הזאת שהיא עומדת מול החרב, אותו השורש של עשיו, הבחירה ביעקב, שהוא בחיר האבות מול החרב של עשיו, הוא כוחו בחרב, אנחנו כוחנו בכל, וכל זה נקרא חרב גאוותך, זה בחרבי ובקשתי, חרב זו תפילה, לא שומר שם. וזו חרב שמכיוון שהיא לא חרב, אז היא לא עושה חורבה, אלא היא עושה בניין דווקא, בניין בית המקדש. נהיה טוב, תודה למי שהיה הערב, ומי שצופה בנו אחר כך.